בקשר סוג של כן, למה? אתה בזוגיות? לא יודע אם להגדיר את זה זוגיות, אבל בתהליך, למה? לא, סתם שואלת. למה? מאיפה זה בא השאלה הזאת פתאום? מאיפה בא השאלה? מה? שואלת, זה הכל. רוצה לדעת. מה, עד עכשיו את לא יודעת? לא חשבתי שזה זוגיות. אז מה חשבת? מה חשבת? קשר. זה קשר, אני מחויב להם, לא מה שלא. עוד טיפה צריך. אוקיי. מה אני מכיר אותך? חודש? שאלה, מאיפה הבאת את השאלה? לא סתם הבאתי את השאלה, יוסי תהיה בטוח. אז תגידי למה. זה לא שלך, שואלת בשבילי. את שואלת אותי שאלה וזה לא שלי. כן. אבל לא יעלה לך פעם הבאה. אתה לא חייב. אני לא יודע אם הם זוגיות או לא. לא, זה לא שלי, זה לא מעניין אותי. אז למה שאלת אם זאת? שאלתי, לא בשבילי. שאלתי. בשביל מי? לא בשבילי. מאי. די, נו, כפרה עלייך, די. לא בשבילי, מישהו טען שאתם בזוגיות. אני לא ידעתי שאתם בזוגיות, לכן שאלתי. עד עכשיו את לא יודעת? לא. אז מה חשבת? שזה באמת אני שואל? שאתם בקשר, לא... איזה קשר, הוא יושב, נשק איתה, הוא דניה. סבבה, אין בעיה. הכל טוב.